טוב, אז הגענו לפארק נורית, והנה סוזן. ונורית יושנת. ואנחנו עכשיו עושים הפסקת קפה, כי סוזן בכתה כל הדרך שהיא רוצה קפה. Is this all in one? It's complete? Well, I have a, because what it is, safety reasons, you see the gas goes inside. The gas and the room goes inside this. Oh, it goes or it's in there? It's already in there. טוב, אלה ההסברים על הקפה, זה לא ממש מרתק. ככה תצפית קטנה על היער, כמו שאתם רואים מאוד עמוס פה באנשים, אבל כיוון שהזמנו מקום, אז זה לא בעיה. Just seal it. Very clever ritual. Hello. We'll pop the cake in there. There's a can of... Will I just pop that in there? Sure. And this is going in free. What we do? I'm very bored. The view behind you is so beautiful. Behind. It's like a Guinness Book of Records behind. One of the biggest in national history. I'm on the red dot. And the weather. Follow the red dot. I'm going to freak out when I... טוב, אז מה שאנחנו רואים כאן זה את עמק יזרעאל. אנחנו במורדות נחל מצפור, והרוח שנושבת כאן מאוד חזקה. מה קרה ברנקינים? פריזורה, רגע. הרבה יותר טוב. רגע. בואו נראה, זאת סוזן. נראה מה היא עושה. הופלה זהו, אז אנחנו באנו מהכביש שם למעלה וירדנו משם שהגענו לפה. זה העמק וזה כאן פרח. לא, זה ברי. אז אנחנו הולכים עכשיו לאורך הירדן. שם זה בית הקברות של כנרת, קבר של רחל וברל כצנלסון. נחמד פה, הרוח נושבת, ירוק. פשוט פינת חמד נפלאה. You asshole! פה לפני רגע ראינו צב. He looked at her and he ran away. אז כאן אנחנו מטרידים. הריח פה הוא פשוט גן עדן. ריח נפלא של ביוב מפעפע. וכאן זו תחנת שאיבה ששאבו את המים בעבר. מפה וגם מפה איפשהו. משם.
פה המון צבים, צבי ים, והרוח פה והאקליפטוסים הוא פשוט נפלא. והנה זוג תאילנים פה, צמד חמד. יש פה המון קנים. או שזה סוף. רוקדים ברוח. אז זאת תחנת השאיבה. אז זה הירדן, המקום שכל נוצרי מאמין קמה להגיע לכאן. הנה שני מבקרים טוריסטים. That would be fun, you know. סליחה, מדam. גברת, that would be fun to go on those boats, you know. Ah, you would like that, don't you? Mm-hmm. Oh, هتقلي يا حرة. يا حرة. Come on, guys. Roll, roll, roll your boat gently down the stream. Merrily, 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 like Christmas You know what I want? I want. אז עכשיו אנחנו בקיבוץ צאון, פה זה המעל שלנו. ועכשיו אנחנו מרכיבים את האוהל. סוזן מבשלת קפה. זה האוהל במצב של לפני, וזה האוהל במצב של אחרי. עכשיו יש גם צמחי תבלין, רוזמרין שכתבנו בחוות התבלינים בגלבוע. יש תה, קפה, זה סיגריות של הגברת הזו. טבריה, האון, כנרת סנסט, how beautiful. What time do you think it is coming? It's exactly 7:30. 7:30. No, I was saying I didn't think it was so late. אז ברי עשה מדורה ברגע אחד. הוא הגיבור שלנו. וזה המדורה. מדורה. מנגל. מדוריישן. בדיוק. ברי, ספר לנו, איך היה לך הטיול עד כה? היה מהנה מאוד, אבל אני עייפתי מהחום ו... איפה הייתם היום? אה, ואיפה עוד? אחרי זה נסענו
היינו פה בירדנית. בדיוק, יפה. נחמד. אכלנו באמצע בחורשה של נורית. ועכשיו אנחנו אוכלים פה בהאון. אוקיי, תודה לך. חן. No exterior film viewing of the behind. Thank you. And who are you? I have to walk backwards. Pretend it's in reverse. Who are you? Introduce I'm the yourself. manager of the park. Have you got your license to go And camping? your name is? Shmuel. Shmulik. You look lovely, שמוליק. Thank you. זה ככה הנוף שיש לנו פה ברקע. עכשיו ברי מתחרה בערבים שיש להם כאן מוזיקה רועשת. ברי ישים להם עכשיו תחרות, בטח גלגלץ. רגעים אחרונים של שקיעה. הרוח נושבת ונהיה קריר. אלה הערבים. But you can do it now, but maybe it's a pretty thing. And they're knafayim, they'll fly. Or chicken wings. Susan, what are you doing? I am אני שמתי שמן בתבלינים בכנפיים. עכשיו, I'm just rotating them. And then אחרי זה, Barry, or me, I can see Hannah is not going to cook them. בגלל גברת Hannah היא מאוד עסוקה עם הווידאואשן. Okay, where's the plates? Well, let's eat. Susan, how was the trip for you so far? אני עד עכשיו מאוד נהניתי. ואני מאוד שמחה בגלל אני לא בראשון לציון קודם כל ואני עם החבר'ה מאוד נחמדים חוץ מחנה ואני מאוד רעבה ועוד מעט אנחנו אוכלים. אז מה הבאת לנו? אני הבאתי כנפיים ומרשמלוס on sticks. הבאת גם סטיקס? I bought the sticks here. And tiras ומלפפון וזיתים עם מיץ. ומלפפון וחומץ. עם חומץ. לא, בלי חומץ. וזו אני, זה התיעוד שלי. אני אעזור לך בטיול רגע. לא, תודה, ואיך נסתדר. וגם לי היה טיול נחמד עד כה. Do you want his sausages now? את רואה משהו? צריך אור.
יש כפתור בצד ימין שלך, שפשוט הופך את זה לתאורת לילה. תחבי את זה, תסגרי. I think you should put them. One more. אז זה המנגל שלנו ברגע של לפני. פה זאת השפית שלנו, שף סו, זה שף ברי. שאני שפט. שפט? את שופט. שפט זה משנה. מה הם עושים פה בדיוק? מה הבעיה בדיוק חנה? זה לא חלק, זה לא... אני לא רואה אותך בכלל, זה לא שרוף מספיק, ככה שלא נוכל לעשות את זה על השיניים ויהיו לנו שיניים לבנות. אז זה הסיבוב של הכנפיים השניות שאני באמת לא רוצה. למה? הכל בשבילך. ויש לנו... את חייבת לגמור הכל, כי אחרת לא יהיה לך מקום למרשמלו. אני לא מעוניינת. אין מרשמלו, חנה, זה בסדר. אין כנפיים, אין מרשמלו ואין... ויש גם בצל. טוב, זה את חייבת לאכול גם כן. וזה... Can you see me? Yeah? Honest? Mm-hmm. Well, we're going to have a few cakes. אז סוזן עכשיו העיפה את הבשר שנשאר בשביל החתולים וביקשנו ממנה שתעשה את זה רחוק שהם לא יפריעו לנו בלילה, אבל בוא נאמר שזה לא יצא בדיוק. כנראה זה. זהו, עשתה מהארוחה, ועכשיו הניקיון לקראת המרשמלו. ברי הלך לרחוץ כלים. זוהי הבעיה של חנה בבוקר. חנה אחרי אקטימל, כל בוקר עושה את זה. לפני. לפני, וואו. Is that an egg with dirt on it? Give it to me. I'll wash it. I've got water. Oh, that's sufficient. Potatoes growing on the back seat.
חי במדבר. הנה, קחי. כן, לא תדערי. לאלף אותו אי אפשר. לא חיה חכמה. לא, בכלל לא. רואים גם את הראש שלו, את הגודל של הראש שלו. המהירות שלו היא כ-80 קילומטר לשעה. זאתי אוכלת את עצמה. הם נמצאים באוסטרליה? בדרום אפריקה בעיקר, כן. אבל יש סוג אחר, יש אמו או משהו אחר, אבל לא, מה שינים זה דרום אפריקה, זה תעלי למעלה. אוקיי, טוב, אז אנחנו נעבור, כמה זמן נוסע? כן, כמה זמן נוסע? זה מהביצים? לא, המטרה כשהתחילו לגדל פה זה רק לתיירות, זה היה משהו מאוד, מין תוספת לתיירות שיהיה משהו כזה, גדול קצת. אבל המטרה הגדולה הייתה לגידול העניינים זה היה האור. למה זה משמש? שהאור שימש... Susan, go near. I am near. No, I want to see you together. He likes you, look. Look at it, Dad. They peck your face hard, I think. Yes. They can damage your head too. ברווזים. תראו איזה מים נהדרים, טריים. Show me again, Sue? נכון. וזה יש כאילו ראש כפול, תראה את זה? מוזר קצת. כן, מה את רוצה? Oh, this one likes Susan. That's a goose. Big geese. המים פה טריים ורעננים, כמו שאפשר לראות. You feel them, Bob. גם המים, הניחוח, באמת נפלא, מרתק. And they speak. Bye, guys. Strange animal. Very strange. Very stupid. Very, very good. There's an egg room here. טוב, אז עכשיו שבת ואנחנו בדרך למפל השחור. אנחנו אחרי ביקור נפלא בחוות היענים, ופה ברי הנוהג. תן חיוך ברי? נהדר. פה מאחור רגע. So come here. This is lovely, Susan. I'm an ugly Greek. Yeah. כאן זה חממה של בננות, כמו שאפשר לראות. Oh, the banana babies. Bananas and pajamas. ופה הכנרת. You know they've got a sign up here. Swimming forbidden. And people are in the water. אז אנחנו כאן בקורסי, ומקום נפלא, מזג אוויר משגע, צל ויפה, והעת הזה כל כך יפה. מקום מאוד ירוק, ואני כמדריכה נכנסתי ללא תשלום. אני
יושבת כאן על הספסל שיש בו אנרגיות שלא יודעים להסביר אותם, אבל אנשים שיושבים על הספסל הזה מדווחים על תופעות כמו כניסה להיריון, מה שלא הצליחו לפני כן, ועל פתרון בעיות בזוגיות והצלחה ולזכות בלוטו ובטוטו וכל מיני בקשות. וזהו, זה היה פה מהספסל. זה הספסל המחושף. מספרים שבלילות קיץ מגיעים לפה נחשי צפה ופשוט מסתובבים רק סביב הספסל הזה. פשוט מדהים. יש כאן עץ אקליפטוס. איזה עץ יפה. חנה לופשת לה בצל עץ יפה. איזה יופי העץ הזה. משהו. אמן. נעשה פה. נזר. איזה גודל, משהו, אה? Can you see him, Barry? Oh yes, absolutely. Look at that picture. That's what it's picture. Okay, he's going. He gets a close up of the head, amazing.